בפה, בפה. 4. בפה, 5. 6. איתן, אמרת שאתה עושה לצרפתיות לא יודעות בפה, אתה משקר. 8, 9. תני לי נשיקה בפה, שנצא. הופה! 12, 13, 14, 15. אין כסף, איפה איתי? קיבלת עיבוד אחושרמוט. חבל על הזמן. 16, יאללה. לא רוצה נשיקות עלי. אין נשיקות, לא. 19. יאללה, נו. יאללה, בנים, בנות. לא להיבהל, הכל בסדר. אוי, זאת עם מצלצלים. 20. דקה וחצי, יאללה. 21, תן בפה. תן לך 2 נקודות. אפשר שיקה זאת תוכנית 25. 26, נשיקה. אתה משחרר אותם. 8. 9.